עידן, תעשה פתיח, סרטון ראשון. הם הבאים לסרטון של רפאל. אתה מטפש לך יא ככה בדיוק תיארתי את זה. ערב טוב לכם חברים. עידן! בוא נצפה בך כשאתה עושה את זה. אבל כאילו בדרך כלל יש איזה 3 שמגיעים עד הסוף. רפאל! שיכול לגעת בכדור? גם אתה פספסת. כי זה עשה לי לאג. אין, זה הטקטיקה. רמבו עובר לך, רפאל טעים. עידון מטומטם. אל תתקע בי. עידון נתקע בי וגורם לזה שיפוצצו אותי. הנה רגע, אני מוציא לכם כדור. מה אתה עושה? נו, מה יכול להיות זה תקשור? בוס, רפאל! תקשיב רפאל, החמצת 100. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. אין שם עם עוד הידיים אחד. האלה. דה ברוין הביא לי כזה פס מטורף. עידן לא בשער בשער! אני אגיד לכם מה, אני הלכתי אחורה. אני רואה את הכותרת, הטורניר הקצר בהיסטוריה. הנה, שמישהו יכניס. רמבו מתרומם, רמבו! קריסטיאנו עולה על כולם! וואו. רפאל, what a שים. save! רמבו, what a וואו, save! עם עידו כמעט מכניס עצמי. טעים? וואו אחי. מכשיל חן יא פני. זיין אותך עידון. איך זה שמתי? רפאל, אתה לא, כאילו שוער באמת. אבל. אני מה עשיתי סייב. לא רגע, זה פגע בקורה ואז וואלה באמת זה לא רפאל שמתי. תשו. רפאל השם כן. אני עשיתי סייב. רפאל אתה הצלם למה אתה. שעשיתי סייב? כל הכבוד על הסייב דבר ראשון. יאללה. כל הכבוד שרבת עליהם. אבל יא טיפשים יא שני בורים, מה אתה מבדיל בין רגע, די, הכל בסדר. לא. יש מספיק רמבו. רפאל, תראה מה זה? מה זה? יימח שמכם יא בני זונה. איך רפאל, אתה תהיה שוער יימח כבר. שמנו, אתה האחרון ב... אתה היית הקו האחרון, איך אתה... עידן, אתה נגעת בכדור פיזית 7 פעמים במשחק. רפאל, אתה צריך להיות שוער ולעלות או! אם זה הגול היינו בעניינים, אבל... רגע, עוד לא נגמר חבר'ה. לא נגמר חבר'ה. רפאל, תעלה. יאללה, לך עם זה. כן? רפאל. כן? יאללה, תרים את זה, רפאל. רפאל. למה אני צריך לעשות הכל? רפאל. תקפיץ! רפאל. לא, שמישהו יבעט. עידו, אולי אתה תיבט. תרים, יאללה, תרים. יופי. יפה. או, שמעו משהו הזוי. יפה עידו. פורץ, טוב. מה זה? עידן בת. יאללה עידון. יפה עידן. וכל איזה הפיזיות שאגה. הזאת ואתה... עשוי בוא מבטק, יפה. לפה. יאללה, יצאנו. עידן, תרים. שב הנה עליו. זה קורה. תרים. רק אתם כאילו. יואו, אני לא מאמין. יו, לא מאמין. לא שמו לי גבינה. יאללה, פולגן. לא פולגריט. רגע, אין כן, סקנד תראה. צ'אנס? איזה, אתה היית אז זה סקנד הסקנד צ'אנס, יא בן צ'אנס, זונה, סיפור. חיכינו לך. עכשיו רפאל, תעשה קאט ויראו אותנו בפולגן. אבל חזרתי לפני 20 דקות, אז הייתי ישר נכנס לרוקט ליג. תגיד קאט. קאט. ואז אנחנו נהיה ברוקט ליג. אנחנו כבר ברוקט ליג. לא, כן, תגיד קאט ונהיה בפול גייז. קאט. נו? קאט. מה, זה סטיץ' בשופ? סטיץ'? סטיץ'? סטיץ'. עידן מתחנן אליך, קנה את ההיפופוטם הוא ב-500, מתחנן. מה, אני אקנה סטיץ' באיזה? 32 שקל? לא. די. לא, יש לי את נדב, יאללה. כנסו בואו. נדב. יאללה, קניתי אתכם, הזמנתי אתכם. קנית אותי? קנית אותי. קנית אותי. לא זוכר עידן, לי קנית אותי. שהייתי וואלה, קנית למכירה. אותי. מה זה, רפאל, מה זה? זה רקום. מה זה אמור להביע? מה זה בכלל? עידן, אתה רואה זה מראה שאתה לא צופה בנו, באמת. לא, אני באמת לא צופה. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're טוב, תתחילו, יאללה. שימו רדי, יא טיפש, מה תתחילו? תתחילו. יואו. שים טיפש. שים טיפש. שעכשיו גם אני אעשה. וקאט, חזרנו אליך. אימן, אנחנו לא אותו משקל, איך עידן נופל הכי מהר? מה? תסמכו עליי, זה! יאללה עידו. תודה עידו. טוב, כל הכבוד. תימני. טוב, אני פשוט זה, סומך זה, על... זה. מה זה עכשיו עידו? מה זה עכשיו? זה לא היה הופה זה. ואמוס.
ימינה. או, שמאלה. אני במתח. לא! יש. יואו. הפטיש אולי יציל אותי. לא נכון. לא עברת? בבקשה שהתקציר עידו. השתמשתי בפטיש, הוא הפתיק כל כך גבוה. לא מאמין. אני לא מאמין שידרוף, אשכרה. מטורף. עידו היה קושי. מטורף. אפילו עידן עבר. זה אפילו אחד זה. אף אחד רוצה שאני אעשה לך 7 ארצות? עידן 7 מאכלים. לא, אבל אתה צריך לתפוס לי בפטמה. גם קרוב. שנייה אני בא. לא. שנייה אני פה. תפוס לו בביצה ותסובב. יאללה עידן. לא, אני בטוח אנצח. אני אבוא אותי, עידן איפה אתה? בדרכי. זה, אני בצורך. בדרכך אני רואה אותך. הנה אתה לא... זר אחורה קצת, רגע, עידן, תחכה על הקו. עידן, חכה על הקו, חכה על הקו, חכה על הקו. הוא לא חיכה. אתה מאמין שאהבתי. אני גם לא מאמין שאף אחד. עידן, אתה מאמין שאהבתי? וואלה, אני מאמין שאפת. אין בעיה. עד שהם מסיימים בואו רציר. יאללה. א', יאללה. אבא שלך. אבל אבא שלי לא חלק מהמשחק. בטח שכן. הוא יכול להיות... אבל איפה הוא נכנס בחי? הוא נכנס באישיות. לא. איזה אישיות, ביג שואו, איזה אישיות. את זה אתה חותך. לא. עידן, בעיה, אתה לא עובר בחישוקים האלה. איך שאני עובר. עובר בהכי קטן. לא הזין. אתה. זה לא הגודל, זה הביצועים. תראה, עידן לא עובר. תראה, עידן תראה לנו. לא, אבל זה כי קפצתי, רגע. הבנתי. 19, עצרו הכל. 19 עוברים? הבנתי. איך 19? תצאו ומהר. קודם זה היה 22, עכשיו זה 19. לא, זה כל סיבוב אף רק 2, הבנתי. תצאו. לא, כפר עליכם, אני לא מחכה את זה. אתה אהבת שהיה רק 2? כן, עידו עף ראשון. עפים 2 כל סיבוב, זה ארוך. אז בואי, בבקשה תעצרו. נעשה מהאחד מההתחלה לפחות. עידו צופה, עידו בא לצפות. לא, אני אעשה. לא, צאו, די, אני לא רואה את זה. נעשה אחד כזה מההתחלה, מכיר. אני מבטיח לו לא. רפאל, אני מבטיח לו לא. לא, תקשיבו, ברגע ממש זה. לא, אתם יוצאים. אתה מתמקח? תקשיבו, אני לא מחכה את כל זה. אם כתוב פה 17 אתם יוצאים, תהיו גברים. נפל, אתה אוהב בולבולי? אם כתוב פה 17 אתם יוצאים באותו רגע, כן? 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 כן. ככה זה עובד עכשיו? כן. כן? ואז אנחנו נעשה סיבוב אחד בכיף, נגיע לשלושה האחרונים ביחד. נגיע לגשר, נחצה אותו. כתוב 17 אתם יוצאים. אם כתוב 16. אין לי בעיה, זורים איתכם, אבל תן מילה אם כתוב 17, תן מילה. מהר. יאללה, אם רשום 17 אני יוצא. אם רשום 18. 18. אחד אף. סולו, פועל. בטח סולו. אפילו עוד שנייה אני נוגע בך ממש חזק. סולו, יאללה סולו. עידן, שמתי סולו רגיל, יאללה. שלא תחשוב שזה מאיים עליי. עידן, אתה תהיה כוכב. כמו פטריק, אבא שלך כוכב. אתה גם דומה לו עידן, רק שאתה לבן. לא ואתה. אתה יותר שם אני ממנו. לא ואתה. יותר הזה. רפאל, אתה בכלל. אני לבן מאוד. אתה אומר. לא! מה? על הקו עידו סיום תצא. אני. עידו על הקו תצא. סיום. לא מה, לא, זה שלוש סיומים, אל תציפו, זה בסדר. עידו תצא. לא, תישארו. מה תישארו? רגע, רפא גם אתה עפת? כן. לא, השלב הזה, לא. חבר'ה, מדריך איך עוקצים ואומרים בשלב הזה ראשון. ראשון לא צריך לצאת בהיסטריה, צריך לבוא לפה, שימו לב עקיצה. הופה. טוב שלך. עקצנו. וואלה, אני לא יודע איך אני יוצא מהבית קשה טוב, ומעלה את עידו. הסרטון הזה. טוב עידו. זה לא מצחיק כבר, זה לא מצחיק. אני פשוט כאילו... לא יודע שזה לא טוב מצחיק. עידו.
וואי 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 וואי. וואי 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 וואי. אבי אמר להרים כוס יין. יאללה, יא בן זונה, לך הביתה. רגע, זה נופל, לא? לא. זה נופל. ביי. עידן פה אתה יודע מה לעשות. יש אור צהוב, דחף אליו. למרות אתה צריך שאם להתחמק ממנו. אם הוא פוגע בך אתה מת. עידן, אתה באור צהוב. עידן. עידן פה בכלל. מה עידן עושה? נפלתי על 96. עברתי, תמצאו לי את הזין. עברתי גם שוני, הבן שרמוטה. אוי, אז עברת ראשון. אוי, רפל על 94, אוי. אני לא מת, הנה אני עובר. עברתי. אני מה בן לעזאזל זונה, הקו על המסך? אני בן זונה אם אתה מנצח את המשחק הזה. כן. כן. טוב, אהבנו. אם אני מנצח אתה בן זונה? לא. המרוץ לקטע! רו חושב הוא מיוחד. עידן, בלעד חושב הוא עידן יכול תפרשן. לנצח. וואלה, אני לא יודע לפרשן. וואלה, הימורים אני לא מנצח, אני רוצה שהדוג יזיק. הנה אמרתי, רפל אוקיי. רגע, זה הגמר? כן. אני מה בן לעזאזל זונה, הקו על המסך? אני בן זונה אם אתה מנצח את המשחק הזה. בעד מי אתה עידן? אני בעד שתהנו. איך תזדהן? מה אתה לוזר? מה אתה מאפן? אני אומר שהזה לידכם לוקח. תכף תגיד שאתה פה בשביל ליהנות. טוב, ביי, סתם. יואו. אני מה בן לעזאזל זונה, הקו על אני המסך? בן זונה, אני בן זונה, אני בן זונה. המנצח! היי! עידו לוזר. יואו, מה אמר לך? אומייגאד, אומייגאד. קורא, סרטון אחד עידו, עלי, איך זה סרטון מרגיש אחד להפסיד? קורא, עידו, איך זה מרגיש להפסיד לחטוף כדור בתוך הפרצוף? מה? עידו, איך זה לחטוף כדור בפרצוף? כמה קטנים יש לך? הוא יותר ממך. ממש לא יש לי תראה, יותר. יש פה פלוס אחד. יש לי כתר על הראש, ולך אין. לי כתר על הראש, 1, 2, 3, אני החשבי עידן, ראש. עידן, כל הבטן שלך עם אסידית ואתה ג'לי בואנה, וחלק, שמעת? מי דיבר אליך בכלל? אני אלך עם חוטיני היום. אולי לך תזדיין, אולי לך למכון, לך למכון, וואלה, היום תעשה הייתי שיחה במכון. טובה. לך למכון, עידן, אתה היית כמו במכון ש- היום? הייתי אתמול, לא. לא היית במכון היום. בחמישי עגול. בבוקר הייתי במכון, חמישי בבוקר הייתי איזה חמישי במכון. בבוקר? בבסיס אולי יש לי- מכון יש לי מכון. שווארמה. עידן, אם במכון יש לי חדק, לך יש חדה, יש שמן מסריח. וואלה, יש לי גם חדה וגם חדק. בחדה אני יפה אוכל מאוד, חלבון, בשתי ובחדק אני מד- מרים, עושה פאמפינג. עידן, אולי אתה משחק בפורט, אני עושה דאבל פאמפ בחדר כושר שם. צריך לך תקשיב טוב, יא פאמפינג. שמן. עידן, כולך רופס. איך כולי רופס, איך? עידן, איך? רופא, תגדיל על הדמות שלו, תסתכל. הבטן יותר גדולה מהראש. השחקן שלך רגע, גם עושה רגע, את רגע, רגע. השחקן שלך גם עושה את הפיסוק עם הידיים הכי גדול, כי הבטן, אתה מבין? אתה רואה את זה? צחוקים? יואו, איזה טוב, גבוה. תודה רבה וואו, שצפיתם, עידן. הצופה וחצי של רפאל, יאללה, אתה חופיס, מסריע, עגול, כולך דומה אתה יודע לראש אותו של נראה מוקף היפופוטם. לתחתונים, יא זין. לא יודע. טוב, חבר'ה, תודה רבה. צופים של רפאל, אני מאוד מצטער על מה שהולך כאן. אני באתי, סרטון ראשון הייתי גרוע ולא עשיתי כלום ואהבתי ראשון מכל הסיבובים. כן, כנראה גם סרטון אחרון שלי, אז זה גם סרטון דיפ, גם סרטון, איך קוראים לזה, נו, בכורה, גם סרטון פרישה, לאכול, גם סרטון יום הולדת, מזל טוב, לאכול, רפאל. לאכול אתה הולך, לאכול, עידן אתה הולך לאכול. לא, אני הולך לבצע פיגוע. איך לבצע פיגוע פיגוע. פיגוע במקדונלדס. תודה רבה לכל מי שהיה פה. תודה לרפאל, שמממן לנו, הוא בבקשה. הספונסר. תודה לי שאני הגוט. תודה לעידן. מי אתה על כל ה- בסדר? יואו, נודר, יואו. על כל המשקל והמשקל ההומור שהוא הכניס לנו לסרטון. יואו.
יואו, אני רעב, יואו, תגיד, נו, תגיד, אל תפחד. וואלה, האמת, אכלתי פרגיות. יא שמן. ממש נו. חצי שעה. מה אתה אכלת? אני אכלתי אוקיי. עוגה. איזה ענק. איזה עוגה אכלת? ביסקוויטים. אבל הגוף שלי יכול להרשות תקשיב, לעצמי. וואי. הגוף שלי אתם יכול להרשות לעצמי. מבינים? את אתם זה. מבינים? כי אני רזה, אני חלק, אני פלטה. עידן, נותן לי איזה כדור. רזה, איזה פלטה. איזה אתה יודע, הוא פלטה, גם לא יא שמן, אני מדבר. איזה פלטה. אתה כמו אני ריבר מהשחורי, אז די, אני אתה מדבר. אין לא, לו אתה כמו מטע אוויר אדום מה אני ענק. ריבר. יש לך גם משקפיים. אתה כאילו, מי? נכון, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה פייר, נכון מרק רוקר? מרק רוקר? נכון מה מרק, הקשר שנייה, מרק נכון מרק רוקר? רוקר? תוסיף נכון, לו מרק. 400 קילו, זה אתה עידן, בבקשה. יאללה אחרי טוב, זה, מישהו סרט לא איך לראות. פה... אין לך איזה פופקורן, אין לא, לך איזה האמת אנחנו לא סרט הולכים תירוץ לסרט. לאכול, יפה, כל הכבוד. לא, גלידה, הולכים יפה מאוד, ללאגר. שמן. אם אתה עושה בלאגר אתה תזמין צ'יפס? לא. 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 הולכים לשתות לימונדנה. שייק בריאות! כן, הולכים לשתות בריאות. הרבה שייקים. טוב, יאללה. הלו. ביי. יש לי אני פלוס, הולך יאללה, לך, ניסיתם לך, לסיים לך. את זה כבר יש לי 20 פלוס פעם. רמבל, עד רגע, הסוף. תעשה אותו סגיר. שמעו? לא נראה לי. טוב, עידן. יאללה, אתה יכול לעוף מפה, יאללה. הפלצתי לו אוזניות ושמתי את זה לראש, שכבה היא למות. כן, יאללה, ביי. מריחים, יגועל נפש, יאללה ביי.